לגדול בידיים טובות. למעלה למעלה בין הכוכבים מרחפת החללית של שומר החלל בטטה מכוכב בטטה. לפטטה יש תפקיד אחד. משימה שלי, לעזור לאנשים שעל כדור הארץ. ולסיום נועה אחותי היקרה, בוא נכין ברבורי מניעה כדי לקשט את משלוחי המנות. אני מדגים. אפ אפ אפ. ברבור. הוא קצת מקובצ'אץ'. זה ברבור בתוך הביצה לפני שהוא בוקע. אף אחד לא ישים לב. בואו נסגור את משלוחי המנות. דביר, אתה מריח משהו שרוף? נועה, אני אח גדול. בטח שאני מריח משהו שרוף. אוי, אוזני האמן, שכחתי אותם בתנור. דביר, הכל בסדר? קבלי את העוגיות המיוחדות של דביר. תתמי, תתמי, הכנתי לבד. רואים. יש לזה טעם מוזר. נגמר הסוכר, שמתי מלח. נראה אותו דבר. אבל אוזני המן צריכות להיות מתוקות. מי אמר שהן צריכות להיות מתוקות? לי זה טעים מאוד. שציצו למצוקה! מישהו נמצא בצרה? ואני חייב לעזור לו! דביר, אוזני המן צריכות להיות מתוקות! לא, אפשר גם שהן יהיו מלוכות. אוזניים? אוי ואבוי! נפלו למישהו האוזניים! ויש שם המגע שלם של אוזניים! כמה אוזניים נפלו, ואיך אנשים שאין להם אוזניים מסתדרים בלעדיהם! מי יכול לעזור לאנשים שנפלו להם האוזניים? מי? מי? אני יכול לעזור להם! שומר החלל בטטה, מהכוכב בטטה! דביר, תכין בבקשה אוזני המן חדשות. לא ולא. את יודעת מה, נועה? פתאום התחשק לי משהו מתוק. אז אני מחליט בעצמי להכין אוזני המן חדשות. עם סוכר. כבר החלטתי. חבר'ה, לא להילחץ, לא להתרגש. שומר החלל פטטה, לא יפקשש. שלום, שומר חלל פטטה. מהכוכב פטטה, לשירותכם. מה נשמע? אנחנו נשמע הכל, אבל המון אנשים לא ישמעו כלום, כי אין להם אוזניים והם לא יכולים לשמוע. בגלל זה אני באתי הנה לעזור לכם להחזיר להם את האוזניים. למרות שזאת משימה מאוד מסובכת. מה מסובך בזה בכלל? אני בתור אח גדול עושה את זה בשנייה. זאת משימה מאוד מסובכת. כי אם אני נגיד הולך ברחוב וצועק, סליחה, למי נעמדו האוזניים? אז מי שאין לו אוזניים לא יכול לשמוע אותי, כי אין לו אוזניים והוא לא יכול לשמוע. אבל פטטה, אוזני המן הן לא אוזניים אמיתיות. ועוד מעט מגיעים הנה כל הילדים. ילדים בלי אוזניים. הם בטח באים הנה בשביל לקבל את האוזניים שלהם בחזרה. אני אחזיר להם אותם. אבל פטטה, אוזני המן הן לא אוזניים אמיתיות, הן עוגיות. לא להפריע לי להתרכז. פטטה, פטטה! היי, פטטה, אוזני המן נעלמו. אוי, נועה, את לא תאמיני מה קרה לי. מה זה, אילן, התחפשת לאמן? איזה תחפושת מצוינת. אוי ואבוי, פטטה, מה עשית? מה? היי, מה זה? כולם התחפשו לאמן, גם אני רוצה. אין בעיה. פטטה, לא! פטטה, אני צריכה דחוף שתחזיר לכולם את האוזניים הרגילות שלהם. מה, היו להם אוזניים רגילות? בטח, פטטה, אוזני המן הנוגיות לזכר ניצחוני יהודים על המן הרשע. המן הרשע? אתם רוצים שאני אטפל בו? לא, פטטה, טיפלו בו כבר מזמן. אה. לכבוד זה אנחנו חוגגים את חג הפורים. דביר, תסביר לו. אז רגע, רגע, מה זה בעצם אוזני המן? אוזני המן אלו עוגיות שנהוג לשים במשלוחי מנות. נועה, תני לי, אני אסביר. פטטה, אוזני המן הן עוגיות שנהוג לשים במשלוחי מנות. מה זה משלוחי מנות? נועה, תסבירי לו. זו אחת המצוות של פורים, לחלק מאכלים טובים לחברים, ויש גם מצווה מיוחדת, לחלק מתנות לאביונים. הסבר יפה, רואים שאתה למדת ממני.
מה זה אביונים? נו, תסבירי לו. אביונים אלה אנשים עניים, שאין להם ממתקים ואוכל כדי לחגוג את החג, ולכן זו מצווה מיוחדת לחלק להם מתנות בחג פורים. כדי שגם הם יהיו שמחים בחג? בדיוק. זה מנהג יפה מאוד. רגע, אז עכשיו אני צריך להחזיר לכל הילדים את האוזניים האמיתיות שלהם? כן. ואם אתה כבר מחזיר את האוזניים, תוכל להפוך אותן לטעימות? ותעשה אותן מתוקות, אם אפשר. אין בעיה. אוזן אמן טעימה, זאת אוזן אמן עם תפוחי אדמה. אני אמלא לכם אותם בתפוחי אדמה. לא, תפוח אדמה מתאים לבורקס. באוזן אמן יש פרג או שוקולד, משהו מתוק. אתם בטוחים? כן. בסדר גמור. פטטה, פטטה. להמשיך למשימה שלי, לעזור לאנשים אחרים על פני כדור הארץ. להתראות! להתראות! שלום, המפקדת אגטה דה לבטטה. שלום בטטה, מה עשית היום? עזרתי לילדים בחג הפורים. בהתחלה חשבתי שמישהו איבד את האוזניים שלו, אבל אחר כך הבנתי שאוזני המן הן נהוגיות מיוחדות לחג הפורים. שמים אותם במשלוח מנות. משלוח מנות? כן, בחג פורים נהוג לשלוח משלוח מנות לחברים ולאביונים, כדי שלכולם יהיה שמח. יפה מאוד! וגם אני קיבלתי משלוח מנות עם אוזני אבן. אני אשמור לך קצת, ואת השאר אני אסלול בעצמי. תאכל בקרון, פטטה. אני אבקש בקרון. בסדר, תתראות! לא, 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 לא.